רואה את הנאט. נשמע את הזוהר איכשהו כזה. אתה עומד כמו בפורפנס. עם הידיים בצד. אולי קח את זה, ונעשה מזה סמטוחה. יאללה, בוא, סמטוחה, בכיף. Denied. מה? מה? אתה גם לא רואה? כן, אל תזוז. What the fuck? וואה, ראית את זה? כן. What the fuck? What the fuck אתה? אה, כן, אני... זה. Denied. What the fuck? תרחק ממני. או, היי רימין. אתה רוצה להיות סטי? הנה, אתה רואה עכשיו קומביין גו ווינדר. לא. קצת שמאל, ליד החיים? לא. שלום. אתה אוהב? אתה נשאר כסטיב? כן, think so. האמת שהוא לא היה דיני. אז הנה. אתה יודע מי זה? לא. Denied. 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 Magica. Denied. אפילו אל תנסה. ומה זה? מהמשחק הזה של ה... אין לי מושג. Denied. What the fuck? אמרתי לא מפחיד. אז לא מפחיד. אהו, די. הרוב שלך. אני חייל. What the fuck? אהו. מה קרה? מה קרה? אין לי מושג. You need a key, a red key. למרות שנראה לי, כי הדלת הזאת היא לא סתם אמורה להיות ככה. אולי אנחנו יכולים לשבור את זה? נראה לי שכן, אבל יש להם. כן. יש פה מפתח או משהו? לא, נראה לי. נצחקנו. לחצתי על כפתור! נו באמת! What the fuck? אאו! סליחה, נעליתי על הרב במהלך. אוקיי, אז לא בדלת הזאתי. קנינו לשלום. Surprise, motherfucker! What the heck? Omer? אני מפחד. לא, די, רד אליי למטה. אני איתך פה. אה, אוקיי, גם אתה נפלת. Bear out. איך מתת? הלכתי לברן. הולי שיט! היה כאן בן אדם בפנים. אתה ראית את זה? לא. הוא צעק help me בקול של בחורה. הוא זה בגבר. help me. כן. sorry וואלס. you're all out of time. מה יש פה? מה היה פה? גופה שמשהו להתפוצצה. נעול. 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 כמה אימה ליום אחד אני עושה. נכנסתי. יאללה תתכונן, הוא יהיה שמה. סורפרייז, מודרפאקר. ביי. לא אמיתי, אני אחריך. בטוח יש כאן משהו. וואלה. כן, אני שרלוק. נכון? Run for your life! וואו, רגע, זה משהו... אמא ירית עליי! מה היה מאחוריי? מה היה מאחוריי?
אני לא ראיתי, נו. שמעתי את הרן פור יור לייף, אז אמרתי שיהיה משהו מאחורי, אני מסתובב, אני רואה מישהו בטרקטור כזה. נפלת? נפלת? כן, זה בסדר. הנה, אתה רואה? זה! הטרקטור הזה היה מאחורינו. איפה הטרקטור? הנה, אתה לא רואה שהוא בתוך זה, הוא פשוט נסע בזה כזה. איפה? הנה. זה בית. זה בית הדבר הזה? אתה לא רואה פה בית? טוב, בוא, אנחנו... What the fuck? אתה גם אתה עכשיו את כל הדברים האלה? למה אתה נראה כזה כאילו עם ידיים למעלה? למה הכל חשוב? להיות. What the fuck? What the fuck? היי. מי זה שמה? בבונקר? One who has acquired an almost messianic reputation in the minds of certain citizens. אני מסכים איתו לגמרי. לא נכון, בול פה. לא, אני עושה רק ספרטן קיק. לא! אני לא מרגיש את הרגע שלי. לא. תבוא זו, עוד רגע, עבוד זו. לא בא. הוא מת. מיד! You're supporting. רגע, ראת כבר? אה, אתה עוד בערך אתה. תודה איתן. אני אשת השירותים, לא להציג. טוב, כל יום. אאו! תמות שדו. ביי, שדו. רגע, זה אומר, לא! אך, אך. יו! כמו שחשבתי שיקרה וגם אמרתי את זה בסרטון הקודם, אני אעלה שלושה רגעים מצחיקים כאלה, או יותר נכון, רגעים מפגרים. אבל מה שהתברר בסוף הוא שאני עומד לעלות בין 5-6 וכנראה להמשיך את זה בעתיד. וכמו שאמרתי, אני לא פורש מביקורות. הסיבה לכך היא פשוטה מאוד. אני בקרוב מקבל מחשב חדש, כן? זה אומר שהגרוטה הזאת שכאן למטה עוד מעט תהפוך לחיה. ואני שמח לגבי זה. הבעיה היא שאני לא רוצה להתחיל לעבוד על עוד ביקורת ואז להפסיד את כל החומר שלי, כי לא יהיה לי דרך להעביר את זה למחשב אחר כי זה ישקול יותר מדי. אז בגלל זה, כדי להעלות משהו ולא סתם לגרום לכם שיהיה לכם ערוץ קטן שלא מעלה כלום, אז אני עומד לעלות דברים. לא יודע שאמרתי שזה יהיה תלוי בכם אם אתם אוהבים את זה, אבל האמת שאני אוהב לעשות עוד משהו חוץ מביקורות בין לבין. שכן, זה היה נחמד גם לשחק עם חברים, ולא לדבר לעצמי, בתוך הנר לכמה שעות. אז כן בעצם, זהו, זה הכל. אני יודע לכם מאוד אם תעשו לייק, סאבסקרייב, ואפילו אם תגיבו. אני יודע שבסרטון הקודם היו די הרבה לייקים, יותר ממה שציפיתי, בהחלט, כי... די בטוח שרוב הסאבסקרייברים שלי צופים לי רק לביקורות, אבל אלה שעשו לייק והשאירו תגובה נחמדה, רק שתדעו שאני מודה לתמיכה שלכם, זה באמת יפה לראות שאתם רוצים לראות עוד דברים שאני עושה ולא רק סוג אחד. אז כן בעצם, זהו, תודה רבה. האם יש לי עוד משהו להוסיף? לא, האמת שלא. כן. פייסקאם בקרוב. למה? כן, יש כאלה שעושים את זה ל-1000 סאבסקרייברים וכאלה, אני אפילו לא אעשה את זה ל-100 סאבסקרייברים אם נגיע לזה. כי יש לי הרבה רעיונות שאני יכול לעשות עם זה לביקורות, ואתם יכולים אולי לשמוע את זה כאן לידי, יש לי מצלמת וידאו עכשיו. אז אכן כן. בכל אופן, הביקורת הבאה תצא עוד
שבועיים, שבוע, זה תלוי כמה זמן ייקח למחשב הזה להגיע. אז כן, שיהיה לכם יום טוב, ויאללה ביי.